היד על הבטן, בעדינות, מרגישים את התינוק בתוך הבטן זז. בעדינות. זז. כן? זז. מרגישים אותו בועט. כן? הוא בועט בתוך הבטן שלי. הוא לא בועט, הוא זז, ואז מרגישים את ואז מרגישים אותו, אם שמים יד בעדינות, מרגישים אותו זז בתוך הבטן. כי הוא מאוד מאוד קטן עכשיו. הוא קטנצ'יק. הוא קטנצ'יק? כן. לא רואים אותו. נכון. מה את אומרת על זה שיש עם התינוק? הוא זז. הוא זז. הוא זז פה. לפופי. בגלל זה אתם יודעים, בגלל זה לאמא יש בטן גדולה. גם לי יש בטן גדולה. כן, אבל לאמא יש בטן גדולה כי יש לה תינוק בבטן. גם לי יש תינוק. לא, לכם אין תינוק בבטן, רק לאמא יש. גם לי יש. יש לי פופיק. כן? פופיק. אני זזתי. נכון, את יודעת שכשהיית קטנה, גם את היית בבטן של אמא. היית ביחד עם שקדי בתוך הבטן של אמא. וזזתי. כן, את זזת והרגשנו אותך זזה. גם אני. כן? ועכשיו יש תינוק אחר בבטן של אמא. שלך? כן, כן, תינוק קטן. תינוק קטן? כן, ויהיה לכם אח. איזה? אח. איזה? אנחנו עוד לא יודעים, כשהוא יצא אנחנו נדע מי הוא. אבל זה תינוק קטן. תינוק קטן? כן? מאוד מאוד קטן? כן, את יודעת שיש לך אחות שקוראים לה נטע, ולנטע יש אחות שקוראים לה שקד, ועוד מעט יהיה אח קטן. אח קטן? כן, כן, יהיה לך אח קטן. שהוא אח תינוק. עכשיו הוא פה בבטן. הוא פה בבטן? יש לי אח תינוק. יהיה לך. כאן? עוד מעט יהיה לך. אמא בינתיים שומרת עליו בבטן עד שהוא יהיה מספיק גדול, ואז הוא יצא החוצה. ואז הוא יצא החוצה ויהיה לכם אח. תינוק. כיף לנו, נכון? איזה כיף? כיף לנו. אז תביא. טוב, אז בגלל זה אנחנו גם צריכים לשמור על אמא, בסדר? ולשמור על הבטן. אין לי חגורה. אין לי חגורה.